סמכי, אנחנו מתחילים בשורה 11 מלמעלה, עומר הפחנינה. כל המפיק מגן בשעת גאווה, מפיק הכוונה, שהוא מסלק את עצמו מלהתפלל תפילת מגן אברהם, בשעה שהוא שטוי, אז זה כביכול בשעת גאווה. אז בזכות זה סוגרים וחותמים צרות בעדו, שלא יהיה לו צרות. שנאמר, גאווה אפיקי מגינים, סגור חותם צר. אז הגמרא מבינה מה זה אפיקי מגינים, שהוא מוציא, בגלל שהוא בשעת גאווה הוא מוציא את המגינים, הוא מוציא את מגן אברהם, הוא לא מתפלל. מה עם אשמה דעה יפיק לשנה דעיבור ראו, דכתיב, אחי בגדו כמו נחל, כי האפיק נחלים יעבור, שהנחל עובר ויוצא. רבי יוחנן אמר, כל שאינו מפיק יתמה, הכוונה היא כזאת, כל מי שלא עובר, זאת אומרת, כאן המפיק זה לשון של לגלות, כל מי שלא מגלה את תפילת מגן, בגלל שהוא נמצא בגאווה, אז חותמים בעדו את כל הצרות. בעיקרון הוא דורש את אותה דרשה, הוא גם מסכים ששיקור לא יתפלל, רק במקום לדרוש את האפיקי ללשון של להעביר כמו רב חנינה, רב יוחנן דורש את האפיקי כמו גילוי. כל מי שהוא לא מגלה את תפילת מגן. איתמה, זאת אומרת הוא אומר כל שאינו מפיק איתמה, מים אשמדיים מפיק לישנו דגילוי, יהו, דכתיב היראו אפיקי מים ויגלו מוסדות תבל. זאת אמרה, מה נפקי מיני, מיך דקרוי בין למר, בין למר, משמע בין למר, בין למר, אז מה היא בעיניי? היא כבעיניי דרב שישס, דרב שישס מסע שינטי לשמי. הוא היה הולך לישון, והיה מוסר את שנתו לשמה, שאומר לו, עוד מעט, תן לי קצת לישון, ועוד מעט שגיע הזמן התפילה, תקיץ אותי. מה ריסלי דרב שישס? הוא אמר ליסלי רב שישס, רב חנינה, שהוא אמר שצריכים להעביר, הוא לא סובר את רב שישס, אלא הוא אומר, אסור להתפלל עד שזה יעבור מעילה. אבל רבי יוחנן כן סובר את רב שישס. אומר רב חייא בר אשי, אמר רב כל שאין דעתו מיושבת עליו, אל יתפלל. משום שנאמר בצר אל יורה, רב חנינה ביום הדרתך, לא מצלה, אמר בצר אל יורה כתיב. מרוק וביום הדשוטה, שיש בו רוח דרומית חזקה מנשבת, לא אבן נפיק לבידינה. אומר רב נחמן בר יצחק, הלכתה בי צילותה, צלילות הדעת, כי יום הדאיסטנה, כמו צלילות הדעת, ביום שמנשבת בו רוח צפונית. מה שאומר, יום אוראו, ונוח לכל. אומר רבי, רבי בא להגיד, כמה צלילות הדעת ומרגוע בן אדם צריך כדי להצליח בלימודו. היא אמרה לי, אם המגדלת שלי, המנקת שלי, הייתה אומרת לי, קריב קוטחה, הייתה מבטלת לי, או נותנת לי ציווי קטן, תביא את הקוטח. כבר לא תנוי, כבר לא הייתי לומד. אומר רוב, יקרצתן קינה, אם הייתי מופרע על ידי גירודים של קינה, הלא תנוי, לא הייתי לומד טוב. ככה דאגו לו שיהיה לו בגדים נקיים. מר בריינר אבינה עבדה לאימי שבע מנה לשבע יום. כל יום הייתה מחליפה לו את הבגדים, לנקות אותה מהקינים. אומר רב יהודה לו, עברי לילה אלה לשינתה. בלילה צריכים לישון. אומר רב שימי מלוקיש לו, עברי סיירה, לא נברא הירח אלא לגרסה. אמרה לי לרב זרם, מחדדון שמעתך, אתה אומר דברים מחודדים. אמר לאודי ימומנינו, זה דברים שאני גרסתי ושיננתי ביום, כי הלילה מיועד לשינה. אמרה לי, ברטה דרב חיזה לרב חיזה, לא באי מר מיינם פורטה, האם אתה לא רוצה לישון קצת? אמר לה, אשתה, אתו יום דאריכה, עוד יבואו ימים ארוכים מבחינת השינה. וקטינה, מבחינת המצוות, אי אפשר לעסק בהם בתורה במצוות. זה הימים שהוא יהיה בקבר. שמה ונינו טובה. אומר רב נחמן בר יצחק ענן, פועל ידי ימו מענן. אנחנו פועלים של יום. רב אחי בר יעקב יזיף ופרה. זאת אומרת, למשל, היה לו קביעות. כל יום הוא לומד כך וכך פרקים. אם לפעמים הוא היה טרוד בעבודתו, בפרנסה שלו, אז הוא היה לוקח הלוואה, ולא משלים את הפרקים האלה ביום. אז מה עושה? שהוא בא הביתה, לא הולך לישון עד שגומר את כל
את כל החובה שלו. זאת אומרת, היה מחזיר את ההלוואה על חשבון השינה. אומר רב לוזור הבא מן הדרך היה להתפלל שלושה ימים. שנאמר, והקבצם אל הנהר הבא אל אהבה כתוב. ונחנה שם ימים שלושה, ואבין הבאם. משמע, רק אחרי שלושה ימים, יש לו בינה. עבו עד ישמואל כי עתי באורך, לא מצלי תלת היום, שלושה ימים לא היה מתפלל, כי לא היה לו יישוב הדעת. שמואל לא מצלי בבית הדעית בשיחה, כי היה הריח של השיחה כבר היה מבלבל אותו. רפופל לא מצלי בבית הדעית בהרסנה. הרסנה זה דגים, מין דגים. אומר רבי חנינה כל המתפתה בינו, שכשהוא שטוי מפייסים אותו על איזה דבר הוא מתפייס. יש בו מידת קונו. שנאמר, וירח השם את ריח הניחוח. אז מה כתוב? היום אומר, לא אוסיף לקוט את כל חי, לא אוסיף עוד להקוט את כל חי כאשר עשיתי. אומר הבחיר, כל המתיישב ביינו יש בודעת 70 זקנים. יין ניתן ב-70 אותיות, אז שאומר, כך חשבונו בגימטריה. וסוד, גם כן, ניתן ב-70 אותיות, גם גימטריה 70. נכנס יין, יצא סוד. אז הוא שלא יוצא הסוד, אלא הוא מתיישב בינו, הוא לא מתבלבל, אז יש בו דעת של 70 זקנים. רש"י אומר כסנהדרין של 70. אומר רב חנין לא נברא יין אלא לנחם אבלים, שנותנו שיכר לעובד, ויין למרי נפש, ולשלם שכר לרשעים, שיהנו בעולם הזה ולא בעולם הבא. שנאמר תנו שיכר לעובד ויין למרי נפש. אז עובד כנראה זה הרשע. זה אומר השעובד רשע, אומר רב חנין והפופה, כל שן יין נשפח בתוך ביתו כמיים, אינו בכלל ברכה, הוא עוד לא הגיע לדרגה של ברכה גמורה. אפילו שהוא עשיר בדברים אחרים, שנאמר, הוא ברך את לחמך ואת ממך, איזה מים. מה לחם זה דבר כזה שניקח בכסף מעשר? אף מים שניקח בכסף מעשר, מים רגילים אסור לקנות בכסף מעשר. אז איזה מים, איזה משקה קונים בכסף מעשר, או מים יהיו? יין! וקוקור אלי מים, זאת אומרת, אם זה הגיע לדרגה כזאת שנשפח בביתו כמיים, כבר סימן שהיא כברכה, והיא לא, לא. אומר רבי לא, בשלושה דברים אדם ניקה בכוסו, אם דעתו מיושבת עליו כשהוא שותה יין, ובכיסו, איך הוא עושה מסע ומתן עם אנשים, הוא עושה באמונה או לא, ובכעסו שהוא לא מקפיד יותר מדי. ואמר לו אף בשוחקו, גם בצחוק שלו. אומר רבי יהודה, אומר רבי, ישראל ונוחי גרים בחצר פנימית. זאת אומרת, ישראל ונוחי הוא יחיד ויחיד. הוא לבד בחצר שלו. הגוי הנוחי לא אוסר עליו, מותר לו לטלטל. עכשיו, וישראל אחר גר בחצר החיצונה. אין לפנימית שום מעבר, רק דרך החצר החיצונה. בא המעשה לפני רבי ועשר, ולפני רב חייא ועשר. ככה אמר רב יהודה, יתיב רבי ורבי יוסף בשילי פירקי דרב שישס, בדרשה של רב שישס, ויוסף רב שישס וקומה, כמן אמרה רב לשמטה, לכאורה למה רב עשה? כי רב מי, לכאורה הוא סובר כמו רב מי, שנוכרי אוסר אפילו על ישראל יחידי שדר בחצר, קר כשרה ברי שרבי נעניה בראש, הוא מסכים, אמר רב יוסף, תרי גברי, רב רבי כרבונון, היינו, רב שישס ורבי, ליטו באי מילטה. אם זה בגלל שהוא סבור כרב מאיר, למה לישראל בחיצונה? סתם תגיד ישראל. ונוחי שגרים בחצר, אסורים. וחיתאים, פשוט מעשה שהיה כך היה, אבל לא בגלל הישראל בחיצונה. מוסיף רבי יוסף ומקשה, ובאו מיני מרב, פנימי במקומו מהו? האם הפנימי מותר לו בחצר שלו הפנימית להוציא מהבית לחצר? אמר להם מותר. ואם הטעם שרב בגלל שהוא סובר כרב מאיר, איך מותר לו לטלטל? הרי הנוכרי אוסר עליו. אז אומרת אמרה ואלה מה אתה רוצה להסביר שמדובר כרב לזר בן יעקב? שעד שיש שני ישראלים הנוכרי רק אז הוא אוסר עליהם. הוא אמר עד שיהיו שני ישראלים אוסרים זה על זה. אז למה כאן הנוכרי אוסר על החיצון? אלא כרבי עקיבא, דאמר הרגל המותרת במקומה. רבי עקיבא מדבר לאלן בחצר לפני מחצר, ואנשי החצר הפנימית עשו עם עצמם עירוב, הם מותרים במקומה,
אבל כיוון שהם עוברים על החיצונה, אוסרת שלא במקומה. היא אוסרת על אנשי החצר החיצונה. אם זה הטעם, למה לי נוכרי אפילו ישראל נמי? אם ישראל גר בחצר הפנימית, והוא מותר לו לטלטל בחצר שלו, כיוון שהוא עובר על החיצונה, ולא עשה איתו עירוב, אז הוא אוסר עליו. אומר רבו נבריד רבי ישוע לעולם כרבי אליעזר בן יעקב, הוא כרבי עקיבא. ואוכל במעסקינה כגון שעירבו. הישראל בחצר הפנימי, והישראל בחצר החיצוני, תעשו ביחד עירוב. יש הרי פתח ביניהם. אז אם לא היה פה את הנוכרי, העירוב שלהם היה מועיל. ותם עלי כנוכרי דה אסיר. עלי כנוכרי, לא אסיר. בואי מיני רבי אלו, עוזר מרב. ישראל ונוכרי בחיצונה. בחיצונה, שם גר הנוכרי. וישראל לבד גר בפנימית. מהו? האם נגיד, אתם טעמה משום דשכיח דדי? בחצר הפנימית שכיח שישראל יגור לבד עם גוי. למה? כי הגוי מירתת, דמירתת נוכרי להזיק לישראל. למה הוא מפחד? וסבר, אשת אסתי ישראל, יבוא הישראל מהחצר החיצונה, ואמר לי, ישראל דווה גבו חייך, ישאל אותי, איפה הישראל שגר איתך? איפה הוא נעלם? הוא יבוא להגן עליו, אז הנוכרי מפחד. אבל לא אחרי שהנוכרי גר עם הישראל בחצר החיצונה, הוא לא פוחד. למה? אמין אלי, אם הישראל הפנימי ישאל אותי, איפה היה ישראל השכן שלי? אני אגיד לו, נוף, הכל זה עלי יצא, בלי שתראה. אבל כשהוא בפנימי, הוא לא יכול להגיד לו, הוא יצא. הוא אומר, למה לא ראיתי אותו יוצא? עוד דיל מאוחנה ממירתה. וסבר, אשתה, אחי ישראל וחזי לי. אז הנפקי מיני, האם? אם הוא הנוכרי, הנוכרי מפחד, אז ישראל לא יגור ככה עם נוכרי. זאת אומרת, אם הנוכרי מפחד להזיק לישראל, אז שכיח שישראל יגור איתו ככה. אבל אם הוא לא יזיק לו, אז זה לא שכיח. אמר לו, תן לך חם ויחכם עוד. אז רש"י מפרש, כמו ששם אסור, אוכנם יאסור, גם פה. זאת אומרת שזה נקרא סיטואציה שהיא שכיחה. הגוי מפחד להזיק לישראל. ולכן זה נקרא חלק מהמקרים שגזרו לישראל לגור עם נוכרי. ריש לוקיש ותמיד רב חנינא יקלעו להו פונדק. הזדמנו שם. ולא הבי סוחר. היה שם בפונדק, בוא נגיד כמה ישראלים שגרים שם. וגם היה חצר אחד או בית אחד של גוי. והגוי הבעלים הזכיר את הבית שלו לסוחר גוי אחר. עכשיו, הם רצו לזכור מהגוי הזה את רשותו, כדי שיוכלו לטלטל פה בשבת, ולא הווה סוחר. הסוחר הגוי לא היה פה. מי כן היה? והווה מזכיר. הבעלים, הגוי, המזכיר, הוא היה פה נוכח. אמרו, מה הוא למי גם הנה? האם אפשר לזכור מהמזכיר? והגמרא מפרשת, כל היחד לא מעצים מסלק לי. איפה שהסוחר, כשהוא סוחר דירה, אז אין רשות לבעלים לסלק אותו פתאום, אז לא תיבוא אליך. זה לא הגרינה, זה לא הגרינה. אנחנו לא יכולים לזכור מהמזכיר, הוא לא בעלים כרגע. כי תיבאי, היחד מעצים מסלק לי. איפה שהחוק אומר, שאם בעל הבית רוצה, יכול לסלק את הסוחר. מה? האם נגיד כיוון דמעצים מסלק הגרינה, או דין מהשתומיה, או לא סלקי? כרגע הוא עוד לא סילק את הסוחר, אז הוא לא בעלי. אמר לי ריש לוקיש, כיוון שזה רק ספק דרבנו, ובעירובין הולכים תמיד להקל, נזכור. בואו נעשה את הפעולה הזאת ונזכור, ועל סמך זה נטלטל. וכשנגיע אצל רבותינו שבדאום, נשאל להם, מה עדי? עתו שאלו לרבי אפס. אמר להם, יפה עשיתם ששכרתם. טוב, אנחנו נעצור במעשה הזה. עד כאן דף סמכי.